אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הצליחה, אנא אדוני הצליחה, אנא חפר, אנא נחפר, אנא חפר, אנא נחפר, על עווני, על מעשי, על אנחנו נמצאים פה בבית התבשיל שבטורונטו, שמחזיקים לזה הצדיקים העשירים של המקום, הטבח הצדיק, זה לא רק בית התבשיל שנותנים למשובחים, וזה גם נותנים לעניי עירך, ושולחים מנות, הרבה מנות כל יום, וזה העשירים הצדיקים של המקום, שלא רוצה להגיד את השם שלהם כי הם לא רוצים כנראה. אפשר להגיד שם? לא, לא. משמיל גורס ועוד יהודים כל צדיקים, כל התורים. רייכמן, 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 זה על שם רייכמן. זה על שם רייכמן. כן, בגדול המעשה יותר מן העושה, זה אדמו"ר מירמה. רבי איזי, רבי ישראל מילר, בנו בחרו של כבוד קדושת מרן אדמו"ר מירמה, שהתרוויין במילר ומונסי, ובנו בחרו שהאדמו"ר שלח אותו להנהיג את הקהילה בטורונטו, רבי ישראל מילר, הרב הצעיר מירמה, והוא מנהל עמוד החסד, עמוד עד בלי די, עושה חסד עם עני עירך במשולחים ומשמח את האנשים, וביחד עם המשמש בקודש רבי יוסי ויינטרופ שליטה, ויוסף הוא השליט, הוא המשביר. מי שרוצה לדבר עם הים הרבה בטורונטו, מדבר עם יוסי. השם יעזור שיצליחו לנהל, להמשיך עם העניינים האלה עד 120 פלוס. אני מברך את הים הרוב בטורונטו, רב סרו מילר, ודניאל איש חמודות, ורבי מאיר, והטבחים, ואתה והטבחים, וכל השירים, כל עיר טורונטו. השם יעזור, ויוסי שיתחתן בקרוב, ונעשה שיר מיוחד לכבוד החתונה, ובעזרת השם בקרוב ממש יהיה רק שמחה, זה חודש של שמחה, ונזכה, זה העניין של ירמה, העניין של ירמה זה שמחה, זה חודש של ירמה, חודש של ירמה, שיעזור, שנזכה לשמחה בכל היישוב. אמן, אמן.